לא מעט נאמר על המעורבות של משה ויהודית יוסף בנעשה בתנועת ש"ס. גם הדברים הקשים שאמר הרב עובדיה יוסף על הרב דוד סתיו יוחסו להשפעה שיש לבנו ולרעייתו. אבל יש כאלה שטוענים שזה היה יכול להיות לגמרי אחרת. הנה התפילה שהרב עובדיה לא שמע מאף אחד עד עכשיו. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שהרב עובדיה יחזור להנהיג את ש"ס, יפסיק להיות שבוי בידיו של בנו הקטן משה, יקבל החלטה נכונה בעניין בחירת בנו לרב הראשי לישראל, ויעדיף את המורשת על פני הכשרות, פסיקות ההלכה השפויות על פני ההזויות, וגם שאריה דרעי לא יהיה יותר החק היחיד שילחש על אוזנו בש"ס. כן, ואפרופו לחישות, תראו את הסרטון הבא שהתפשט ברשת כפטריות אחרי הגשם, סרטון שבו העיתונאי אבישי בן חיים מערוץ 10 שואל את השר יעקב פרי, שעמד כזכור בראש הוועדה לניסוח החוק לשוויון בנטל, שאלה שפרי לא ממש ציפה לה. עוד סיפור אחד שאני שמובן. הסעיף המרכזי בעצם בהצעה שלכם הוא סעיף הסנקציות הפליליות. בש"ס מספרים על שיחת טלפון בינך לבין הרב עובדיה ביום שישי, שעה 12 לפני מספר שבועות, ואומרים שבמסגרתה התחייבת לרב עובדיה שסעיף הסנקציות הפליליות לא ימומש. הם משקרים בעניין הזה? אני מרואיין על ידך או על ידי אבישי? גם וגם. גם וגם. אנחנו צוות. אוקיי. אני לא התחייבתי בפני אף אחד על שום דבר, ואם התחייבתי בוודאי שאני לא אגיד את זה בתקשורת. העיקר שזה אמין. מי שמשלב בין תקשורת מסורתית למדיה חדשה הוא יושב ראש המפלגה של פרי, שר האוצר יאיר לפיד. איך לא? זה קורה שוב באמצעות הצ'אט בדף הפייסבוק שלו. הנה קטעי המיטב. שלום לכם, ברוכים הבאים לצ'אט. כמו שאתם זוכרים, הוותיקים יותר או שלא יודעים, יש לכם פה, פה או פה. באחד משני הצדדים יש לכם את הכפתור של האגב. טוב, דור אומר, ברור שיש גירעון, הוא לא באשמתך. תודה, תודה, תודה. רונן, מאיפה אתה מבין בגז? אתה מבין בדבר אחד איך לגמור את האזרחים. נכון. קרוליין שואלת אם הצ'אט עולה משהו בחינם. קרוליין זה בחינם לגמרי. ואם צריך לממן לך את החשמל בבית, יש על מה לדבר. סיגל, תגיד יאיר, אתה רציני, אתה יורק עלינו ועוד בא לשאול אותם אם אנחנו צריכים מטריה מהגשם. תראי סיגל, היה לך הזדמנות עכשיו, היה לך דקה שיכולת לשאול אותי שאלה רצינית בנושא שמדריד, מטריד אותך באמת, ועל מה בזבזת אותה? עוד על קלישה, מלא אלבון חדש ומקורי, זה אלבון ישן נורא עם המטריה והגשם. סימה אומרת שהיא לא רוצה לדבר איתי, ברוגס, שזה הגיוני מאוד לעלות אינה ולדבר איתי על זה שהיא לא רוצה לדבר איתי. יואב אומר, אחרי שהפרת כמעט כל הבטחת בחירות ועוד התיימרת להציג פה פוליטיקה חדשה, נראה לך שמישהו עדיין מאמין לך? אני מקווה שזה לא היואב שלי שואל את השאלה הקשה הזאת. תודה רבה ולילה טוב וסוף שבוע נעים. טוב, אחרי שצחקנו כעת נעבור לשיעור בתקנון הפרלמנט הישראלי. תראו את תכתובת המיילים הבאה שהגיעה לידי העיתונאי טל שניידר. חבר הכנסת יוני שטבון מהבית היהודי שולח מייל בתפוצת נאטו לכל חברי הכנסת במשכן, ומבקש לעזרה בקיזוז משום שהוא רוצה להשתתף בטקסי האזכרה לחייליו בהר הרצל, ומבקש בין השעות 5-10. מי שמתנדבת ברוב אדיבותה היא חברת הכנסת רות קלדרון מיש עתיד, שמגיבה למייל, צר לי על אובדנך, אשמח להחליף משש. אבל מה שכחה קלדרון ילדים? שקיזוז הוא בין חבר קואליציה לחבר אופוזיציה. ושיעי ושטבון, מה לעשות? שניהם חברי קואליציה. עכשיו תגידו מזל טוב לשרת המשפטים ציפי לבני, שחגגה יום הולדת 55, ואפילו זכתה לסרטון מתנה ביוטיוב שהכינו לאנשי המפלגה. אפשר לוח על כל מה שאת עושה, רואים אותה, שלך המון מזל טוב ליום הולדת, המון אושר. השפע של בריאות, אושר, הצלחה, בעצם ההצלחה שלך היא הצלחה של כולנו, ו... מי ייתן ונזכה שהשלום יגיע במהרה. בתקווה שמקום זה יהיה שוקק חיים ויובילנו לתנועה גדולה. מזל טוב, עד מאה. טוב, זו הייתה דוגמה מושלמת למשפט, העיקר הכוונה, מה שאי אפשר לומר על ההתנהלות של ראש הממשלה סביב סיפורו האישי של היוצר והמלחין נחום נחצ'ה הימן. חודשים הוא לא נפגש איתו, ואז יומיים אחרי כתבה באולפן שישי בערוץ 2, לא רק שהוא מוצא פתאום זמן ומסדר לו גם עבודה, הוא אפילו מצרף לפגישה הזאת את האישה של הליכוד. שלום כבודו. שלום כבודו. נעשה מחר, עמוד פה, עמוד פה.
שנים, אני אמרתי לך קודם, לא נוגעות בך. תודה רבה, שמעת את מחמאה, ראש הממשלה. הוא אמר, השנים לא נגעו. תכתוב לשיר. רק בשביל זה היה שווה. דיברנו בטלפון. תודה. ועכשיו אנחנו נדבר לא בטלפון. תודה. כי השירים שלך הם נכס צאן ברזל של הזמר העברי. עזוב, אני, אתה לא יודע כמה אני מעריך את העובדה שהזמנת אותי ביום שעל הכתפיים שלך רובצות מצרים, סוריה, איראן, ושנינו יודעים שזה רק התחלה. יש עוד כמה. אבל ייתכן שראש הממשלה היה צריך לשלב קצת יותר את השרה לבנת בפגישות מהסוג הזה. בכלל, אולי אם היה לה יותר זמן איכות עם נחום היימן, אנחנו היינו מתעסקים במילים או בשירים, אבל בטח שלא במספרים. אני ירד לרמה אישית. אתה לא תפריע. אין בעיה. אתה לא תפריע. אני מכיר מספיק חברי ליכוד, גם מכיר את זה, שהפיצו תפריט ולא באו לעבודה. אתה לא תפריע לי. גם במשרד התקשורת וגם במשרד הספורט. אתה לא תפריע לי. אם את יורדת לרמה אישית, אני ירד לרמה אישית. אתה לא תפריע לי עכשיו. אתה לא תפריע לי עכשיו. אני עניינית השאלות. אתה לא תפריע לי עכשיו. אתה הכפשת אותי עכשיו בשקרים אישיים עליי? לא הכפשתי, אתה הכפשת אותי בשקרים אישיים? אתה הכפשת אותי בשקרים אישיים? ואל תפריע לי עכשיו, כי אני עונה לך, זה מרגיז אותך. לא מרגיז אותי בכלל. אתה, תעני עניינית. תעני עניינית לחברי הוועדה עם הניגוד עניינים. כן, אז נוי אלוש היה בחול כשלבנת הפיקה רמיקס בתוצרת עצמית במסיבת העיתונאים, אבל זה לא מנע ממנו להגיע ארצה, לראות שכולם דורשים ממנו בפייסבוק. רמקס אמיתי. גם היוצר שחר כהן הצטרף לחגיגה הזו, הנה הרמיקס שהוא שולח לנו בעמוד הפייסבוק של כנסת ברשת, אנחנו מזהירים, זה ממכר. טוב, מכאן נעבור לענייני המסע ומתן שלא נפתח ועדיין לא הושק. מי בעצם השם? הצד הישראלי שלא מוכן להציר על הקפאה, למרות שהיא כבר מתרחשת דה פקטו? או אולי הצד הפלסטיני שמציב תנאים מוקדמים? במהדורת השבט של אטמה, עונים על השאלה. אבו מאזן אמר שכל מה שאני צריך לעשות זה להגיע עם הלשון למרפק. עוד כמה סנטימטרים. ביביץ, אבו מאזן, הוא אומר שתעשה עם יד אחת ככה בזמן שאתה עוצר את הנשימה ל-12 שעות. מעכשיו. אבו מאזן אומר שתשים רגל מאחורי הראש. אבו מאזן אומר שתעשה עמידת ידיים בלי ידיים. איך עושים רגל? תן לעצמך סתירה. פסול, לא אמרתי, אבו מאזן אומר... יושבת ראש העבודה שלי חימוביץ' מבטיחה ללא לאות שתהווה רשת ביטחון לראש הממשלה במקרה של הסדר מדיני, אבל ממש לא בטוח שלה יש רשת ביטחון בתוך המפלגה שלה. יורים לי בתוך הנגמה שהיא אמרה בכנס פעילים בשבוע שעבר, וכמובן התכוונה להרצוג, מרגלית וקבל. אז לפחות בגזרה אחת ובניגוד לציפיות המוקדמות, יש לה שקט. היית רוצה להיות ראשת המפלגה? זה מוקדם לי לחשוב על זה, אני, כמו שאומרות בכדורגל, עוד לא קראתי זוג נעליים. ככה אומרות? בכדורגל. איך? עוד לא קראתי זוג נעליים. באמת? כן, ואם בדימויי כדורגל עוסקות או עוסקים, תראו סטטוס שעצבן לא מעט אוהדים בשבוע האחרון. חברת הכנסת עדי קול מיש עתיד כותבת כך בעמוד הפייסבוק שלה, ועדת השרים לחקיקה אישרה היום פה אחד את הצעת החוק שלי להגבלת האישון במגרשי ספורט. מה זה אומר? שואלת קול ועונה שהממשלה תומכת בהצעה, ושחברי הקואליציה יצביעו השבוע בעדה במליאת הכנסת. מה זה עוד אומר? שאפשר יהיה ללכת לכדורגל ולא לחזור עם ריח של מאפרה. וגם שאביגייל שרעבי, אוהדת מספר אחת של ביתר, תוכל להמשיך לעשן ביציעים המיועדים לכך. יחי הדמוקרטיה. כן, אז אנחנו יצרנו קשר עם אביגל שרעבי לשמוע מה היא חושבת על הבחירה הדמוקרטית שמציעה חברת הכנסת עדי קול. אני חושבת שזו הצעה
מוצלחת ומוקצנת שיצאה עד היום במדינה. מגרש כדורגל זה מקום פתוח, זה לא תיאטרון הקאמרי, לא הבימה, זה לא מגרש כדורסל סגור. אני לא מבינה מה הטמטום הזה, זה פשוט טמטום. אני לא יודע מה הכיסא שלי, אני יושבת על אותו כיסא כבר 21 שנה בדרבי. תגידי, למה היא דיברה ספציפית עלייך, חברת הכנסת קול? למה היא הזכיר את השם שלך? קרה משהו ביניכן? אמרתי לה שאני אתחיל לכם בזה בהצעת חוק שלה שהיא תצא, אנחנו נקים עצומה, אנחנו נצא לרחובות, זה דבר מפחיד, זה מגעיל אותי, ובא לי להקיע על זה. פשוט להקיע רק מהצעת החוק המטומטמת והמטופשת הזאת. טוב, בשורה רעה לאביגיל, ההצעה עברה בקריאה ראשונה.